שתי הסנוניות המושקות היום לים, אסירה על שם לוחמי הצוללת דקר, אשר שובצה מהתרומות של המשפחות השכולות וחברי עמותת דולפין, ואסירה על שם רב סרן יעקב רענן, מפקד אחי דקר, שובצה מתרומתה של משפחת רענן. אנו רואים בשתי הסירות האלה חיבור חזק והמשכי להנצחת הזיכרון של לוחמי הצוללת דקר ומפקדה, לבין החינוך לערכים, התנדבות, עבודת צוות ועשייה משותפת.